בוקר טוב לכם, בוקר טוב כנסת, אלה הכותרות של הבוקר הזה. שימו לב, השבוע 12 להפגנות נגד ראש הממשלה, ואלפים יצאו אמש להפגין בקיסריה ובגשרים ברחבי הארץ. בהפגנה מול מעונו של ראש הממשלה נתניהו בבלפור נעצרו, או עוכבו, תלוי איך מסתכלים על זה מבחינה משפטית, 9 בני אדם על ידי המשטרה, שתיארה את ההפגנה שקטה ורגועה. אל המפגינים הצטרפו עצמאים ובעלי עסקים רבים שמחו נגד התנהלות הממשלה. שרי הממשלה התכנסו לפני הצהריים לישיבה שבה הם צפויים לקבוע אם ישראל תיכנס לסגר למשך שבועיים החל מיום שישי הקרוב, ערב ראש השנה. לפי הצעה שהובאה אמש לשרים, ההצעה תכלול הגבלת תנועה עד מרחק של 500 מטרים מהבית, הגבלת תפילה בבתי כנסת וסגירת המשק למעט המקומות החיוניים. גם השרים כבר הודיעו שיצביעו נגד ההצעה. ראש הממשלה יצא הלילה לוושינגטון לקראת טקס החתימה על הסכמי השלום עם איחוד האמירויות, ובחריין בבית הלבן מחרתיים. ביקורת בעולם הערבי על ההסכם, נשיא מצרים הסיסי התקשר לברך את מלך בחריין ואמר שזהו צעד חשוב שיקדם שלום ויציבות במזרח התיכון. ברשות הפלסטינית הביעו זעם, ומשרד החוץ הפלסטיני החזיר להתייצויות את השגריר בבחריין. חבר הכנסת אמיר פרץ, שר הכלכלה, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. תודה שאתה איתנו. מדוע תתנגד לסגר, אדוני? הלו? כן. האם תוכל לומר לנו מדוע תתנגד לסגר? הרי הצהרת שתתנגד, מדוע זה יקרה? אני חושב שהגיע הזמן שאנחנו נציג תוכניות שבצד כל תוכנית של הגבלות רפואיות גם נשים מתווה של פיצוי כלכלי. אני חושב שהפיצויים הכלכליים שניתנו עד היום היו פיצויים כלכליים מאוד נדיבים. אבל הדרך שבה אנחנו נצטרך לנקוט עכשיו, כשמדובר בסגרים, שמהיום להיום, שאנשים צריכים להתארגן לסגרים כאלה, זה לא דומה להפחתת הכנסה של עסק שהכנסתו ירדה, זה לא דומה בכלל למצב שבו עובד שיצא לחל"ת או לדמי אבטלה לכמה חודשים. מדובר פה במהלכים שונים לחלוטין. אני חושב שהאיזון בין הכלכלה לבין הבריאות הוא איזון מאוד חשוב, כי המגפה הבריאותית היא מגפה מאוד מסוכנת, אבל המגפה הכלכלית היא לא פחות מסוכנת, ואולי לעתים הרבה יותר מסוכנת, ולכן צריך לחפש את המהלכים המאוזנים. ישנם ענפים שלמים שאין שום סיבה לסגור אותם, כך את ענף ההייטק, כך את ענף הבנייה, אני יכול למנות לך עוד ענפים רבים מאוד, ואני בתפקידי כשר הכלכלה אמור להגן על התעשייה המקומית כדי שיהיה לה יכולת גם לצאת מהמשבר, ולא רק להתמודד עם השבועיים שלושה הקרובים. אז על מה אתה בעצם הולך להתעקש? תגיד לנו על אילו ענפים אתה מתכוון להתעקש היום בישיבה. אני הצעתי הצעה אחרת שהיא סגר לילי כללי, שאומר שאחרי משעה 7 אנחנו סוגרים, ואז מנענו את מוקדי התחלואה העיקריים, שזה מוקדי התחלואה שבעיקר מתפרצים מאירועים של התקהלויות מאוד גדולות, של חתונות, של התקהלויות שונות, של פעילות לילית ושל הפעילות הלילית שקיימת בכל מקום בישראל. קשה מאוד לכפות את ההחלטות האלה כאשר מדובר ביישוב בודד או באזור בודד, ולכן סגר לילי כללי ישיג את אותה תוצאה, אבל ישיר את המשק פועל. אתה באמת בטוח שזו אותה תוצאה, אדוני? הרי יש יום שלם שבו אנשים יכולים להסתובב, להתקהל. זה נכון שלערב יש חשיבות מסוימת, אבל אתה יודע, בסוף, דברים קורים גם במשך היום. כל הפעילות במשך היום היא פעילות שאתה יכול להגדיר אותה. אנחנו בנינו את התווים הסגולים לכל מפעל ולכל אירוע ולכל פעילות. שם אתה יכול לבצע אכיפה הרבה יותר משמעותית, אתה יכול לבצע הסברה יותר משמעותית. קשה מאוד לכפות החלטות באירוע של חתונה או באירועים אחרים, יותר קל לכפות החלטות כאשר מדובר בפעילות כלכלית, אם זה דרכי הפעילות של בעלי העסקים, או אם זה פעילות בתוך מפעל. ומה המפגנות, אדוני? בתוך מפעל, אתה יודע, יפה מאוד, שאתה יכול בהחלט לתכנן, כיצד יהיו מרחקים בין עובד לעובד. כן. האנשים יכולים להיות... כן, זה ברור, אבל אני מתרשם שיש בעיות נוספות שתכף... ולכן יש שוני מאוד מאוד גדול. אבל אדוני שר הכלכלה, תגיד, מה לגבי הפגנות למשל? האם זה דבר שצריך להחריג? אנחנו החלטנו להחריג זאת, כי המאבק על הדמוקרטיה הוא מאבק מאוד משמעותי.
אני מסכים איתך, אבל יש כאן עניין אחר. אני מסכים איתך לחלוטין, אבל יש כאן עניין אחר. אנחנו חיים במדינה שהיא כנראה, היא לא כנראה, היא מורכבת משבטים, גם במובן התרבותי וגם במובנים אחרים. ולמה אני מתכוון? כל אחד בוכה על מה שעושה השני. אז באים הדתיים, החרדים, הנה ליצמן, מהם להתפטר עכשיו. אתה מבין את הקטע? כלומר, שום דבר לא יכול לעבור שקט אצל מישהו אחר. זה מזכיר לי ילדים קטנים, מזל שהוריי חינכו אותי להסתכל על זווית רחבה יותר. כי פה במדינה זה לא קורה בסוף. בגלל זה גם אנחנו בגל הזה. קודם כל, אני לא חושב שאתה צריך להתייחס לזה כאל ילדים קטנים. מדובר בהחלטות רציניות מאוד שמשליחות... לא, אני מתייחס לאנשים שלא מסוגלים לסבול החלטות. על זה אני מדבר. טוב שיש ויכוחים, טוב שיש דיונים. בגלל זה אנחנו מקיימים ממשלה שהיא ממשלה מגוונת, שמייצגת את רוב אזרחי מדינת ישראל. וטוב שהדיונים האלה מתקיימים, ואין שום סיבה להביט על זה כאילו מדובר פה באיזה קטטה. דובר פה בדיונים רציניים, אנחנו שומעים את כל המומחים הרפואיים, וגם שם יש מחלוקת מאוד קשה. גם בקרב האסכולות הרפואיות השונות, יש כאלה שטוענים שהסגר יסייע, ויש כאלה שטוענים שהסגר לא יסייע. ולכן צריך לחפש ההחלטה המאוזנת, שמצד אחד נותנת תשובה מאוד משמעותית לעצירת התחלואה, ומצד שני משאירה את המשק פועל ככל האפשר, כי המשק שלנו במצב לא פשוט. הוצאה של עוד 20 מיליארד שקל, אנשים שרק התחילו להרים את הראש מחדש, להתאושש, ימצאו את עצמם במצב שבו הם קורסים מחדש. אבל אדוני, כשם ש... דוגמה נוספת אני יכול לתת לך. אחת המסקנות המתבקשות מהסגרים הקודמים ומהפעולות שלנו, זה אם אנחנו הולכים לסגר כללי ומוציאים עוד 200 אלף עובדים עכשיו לחל"ת, אז בואו נפעיל עליהם את המודל הגרמני, נוציא אותם לחל"ת גמיש, שבו המעסיק ימשיך לשלם להם את השכר, ואנחנו כמדינה נפצה את המעסיק. שווה מאוד החלטות שהן צריכות להיות פועל יוצא, של מה שלמדנו בחודש. אבל אדוני, תראה, אני תכף אגיד לך לנושא הכלכלי, אבל עדיין חשוב לי להתעכב. שנייה, אני תכף אגיד לך לנושא הכלכלי, אני אאפשר לך, מכיוון שזה מאוד חשוב. עוד משפט לפני. ופיקוד העורף שנכנס לפעולה, עדיין לא נכנס לפול טורבו, כמו שאומרים. פיקוד העורף הולך ומשתפר בהתמודדות שלו עם מנגנון קטיעת השרשרת ההדבקה. כל המערכות האלה שעכשיו נכנסות לפעולה מאוד רחבה, צריכות לפעול תחת המעט. אבל אנחנו עדיין בוויכוח על הערכים. תראה, גם אם אני מסכים איתך שהמאבק על הדמוקרטיה הוא חשוב ביותר, מבלי להביע עמדה כלפי סיסמאות או הפגנות ספציפיות. יש כאן סיפור, כי אתה אמרת שבערב אין התקהלויות, וכאן יש התקהלויות. אז אתה בא עם ההתקהלות הזאת, ועדיין התקהלות ערב בהפגנות בלפור זו התקהלות. אז מה? אז איך מסבירים את זה? תסביר את זה לחרדי בבני ברק שרוצה להתקהל בערב ולהתפלל. ביחד. קודם כל אני בעד לאפשר לחרדים להתפלל במרחבים פתוחים עם מספרים יותר גדולים. אין סיבה שתפילה באזור פתוח לחלוטין, לא תהיה תפילה שיוכלו להתפלל בה הרבה יותר אנשים. אז בהפגנות יהיו קפסולות? יש הבדל בין אירועים סגורים לבין אירועים פתוחים, כולם יודעים זאת. ואני בהחלט חושב שאסור לתת לאימות הזה להיות הדבר היחיד שמלווה אותנו. המומחים הרפואיים אומרים שהתחלואה אינה מתפרצת מאזורי הפגנות. ככה הם מזהים, על פי כל האיכונים, על פי כל הבדיקות. אבל אני בהחלט חושב שלמען הנראות, צריך בהחלט לאפשר לאירועים בשטח פתוח, שיהיו אירועים יותר גדולים, במספרים יותר גדולים, בוודאי תפילות. בחגי תשרי הם תפילות שצריך לאפשר אותם. כל מי שיודע לקיים תפילה בשטח פתוח, צריך לעשות זאת. אני עם הכללים, עם כללי האכיפה שלנו, אבל ללא מגבלה של מספרים. טוב, לסיום, הבטח לך שאני אחזור לכלכלה, וזה מאוד חשוב לי. מה לדעתך צריכה להיות תוכנית היציאה מן הסגר במובן הכלכלי? כפי שאמרתי לך, תוכנית היציאה חייבת לכלול נוסחה מאוד מדויקת שמגבילים מפצים. אני חושב שתוכנית היציאה שלנו קשורה גם בדרך שבה ניכנס לסגר. למשל, הצעתי לגבי הפעלת המודל הגרמני עכשיו, עם 200 אלף עובדים שאמורים לצאת לחל"ת בגלל ההחלטה על הסגר, נוספים על אותם 750 אלף מובטלים ומקבלי חופשה לא תשלום שנמצאים היום, ומספרים קשים מאוד, בלתי נתפסים. אני חושב שצריך להפעיל תוכניות חילוץ
כלכליות מאוד רחבות להרבה מאוד מקומות עבודה, לעודד מקומות עבודה, לקלוט עובדים ככל האפשר. אנחנו במשרד הכלכלה הכנו תוכנית קליטה של 250 אלף עובדים בענפים שונים במשק. כל זה צריך להיות מתוקצב ולהיות מופעל מיד לאחר שיסתיים הסגר. טוב, אתה אם יש סגר מתפטר? כי ליצמן אומר שאם יש סגר הוא מתפטר, או שאתה עובד אחרת. לא, אני לא עוסק בהתפטרויות. אני לא חושב שעל כל דיון נתפטר, אז היינו כבר צריכים להתפטר בערך 20 פעם. כן. שהתחילו הדיונים על, על הסיפוח, כולם אמרו שהתפטרו, שהתפטרו. אז עם הסבלנות שגילינו, בסוף אין סיפוח ויש הסכמי שלום. ובואו נקווה שגם כאן... אז אפרופו הסכמי שלום, אולי תוכל לעזור לי, כאדם שיושב בממשלה. בחריין שולחת שר חוץ, איחוד האמירויות שולח שר חוץ. למה ישראל שולחת ראש ממשלה ולא שר חוץ, בזמן שאנחנו... אני מברך את ראש הממשלה החליפי בני גנץ, ושר החוץ גבי אשכנזי, שמתרוממים מעל האירועים האישיים, ומברכים ומגבים את הסכמי השלום, כי זה מה שחשוב למדינת ישראל. דבר אחד בטוח, אי אפשר לנהל הסכמים כאלה מבלי שיהיה תיאום מוחלט בין המשרדים השונים, ודאי משרד הביטחון, משרד החוץ, ואני יודע באופן אישי שהגורמים המקצועיים במשרד החוץ ובמשרד הביטחון נותנים את כל הסיוע הנדרש למשלחת שצריכה לצאת בראשות ראש הממשלה. חבל שמבחינת הנראות, גם כלפי אזרחי ישראל וגם כלפי העולם כולו, זה נראה כאילו ראש הממשלה איננו מעוניין לשתף את השותפים הבכירים ביותר שלו. יש בזה טעם לפגם וחבל מאוד, אבל אני מעדיף לדבוק בדרך שבה הציב בני גנץ, שהעיקר הוא שמדינת ישראל מרוויחה שני הסכמי שלום. אני מקווה שמהר מאוד גם נחזור להסכם, למסע ומתן עם הפלסטינאים. כן. אפשר להתעלם מהעובדה שהסוגיה הזאת חיה איתנו, קיימת איתנו. ואני מקווה שההסכמים האלה רק יסייעו להגיע גם להסכמים עם הרשות הפלסטינית. ובכל זאת יש לך תשובה למה אצלנו שר חוץ, למה אצלנו שר חוץ לא, ואצלם כן? מדוע אנחנו פורסים חסות של ראש ממשלה על מעמד נמוך יותר? ואין תשובות על טעויות. תפנה לגורם שקיבל את ההחלטה. שר עמיר פרץ, תודה רבה. כל טוב. נדב אלימלך כתבנו, שלום. עידן, בוקר טוב. אז הסיפור הופך להיות דרמטי, ליצמן מאיים בהתפטרות, וזה אולי דבר שאני ואתה נוכל לחיות איתו, אבל ראש הממשלה אולי לא, מכיוון שהוא יודע שבסוף הוא ירצה להקים עוד ממשלה מתישהו, והוא יצטרך את ליצמן ואנשיו. כן, תראה, אין ספק שזו אמירה משמעותית של השר ליצמן, אבל צריך לזכור שיכול להיות שהוא יתפטר רק מן הממשלה ומהקואליציה, הוא יישאר בה, זה עוד נקודה שצריך לחשוב. אבל לא רק ליצמן עושה שרים, עוד שרים רבים. צריך לומר, עידן, שבשעה 11:30 היום תתכנס ישיבת הממשלה לדון בנושא של הסגר הזה. הסגר וההגבלות והמתווה שמונח כרגע על השולחן למעשה מחולקים לשלושה שלבים. שבשלב הראשון מדובר על סגר מלא של שבועיים שצריך להיות מאושר על ידי הממשלה, אז מיד אנחנו נדבר עליו. השלב השני, ריסון מהודק, סגר מקל יותר. זו עידן הייתה הצעה הראשונה של הפרויקטור גמזו והצוות שלו. לאחר מכן, לאחר השלב השני, נכנסים לשלב השלישי, שזה חזרה לתוכנית הרמזור, סיווג הערים ורשויות לפי רמת התחלואה המקומית, שאתה יודע, היום השרים אומרים שהרמזור הזה זו תוכנית גמורה, היא תוכנית שלא מתאימה למדינת ישראל. לפי גורמים בממשלה, ושמענו עכשיו גם את השר עמיר פרץ, הסגר הזה מתקיים בגלל חוסר היכולת באכיפה של הממשלה, כל קבוצה בחברה מתנגדת על הגבלות שהיא מקבלת, שניתנות עליה, ואז אנחנו מגיעים לאיזה מין כאוס כזה. הערכה שהסגר כן יאושר עידן, אבל עם שינויים קלים, ולא כפי שעבר בקבינט. הנה, דיברנו על ליצמן. לא, אבל תראה, נדב, כשאמיר פרץ ואסף זמיר מתנגדים עם כל הערכתי אליהם, ויש כזאת, זה דבר אחד מבחינת נתניהו, כשליצמן מאיים בהתפטרות, זה דבר אחר. כל עוד לא יוכח לי אחרת על ידי ראש הממשלה. נכון, ולכן אני חושב שבאמת יהיו שינויים, והמתווה לא יעבור כמו שהוא יעבור. כי בסופו של דבר ראש הממשלה ירצה לרצות את ליצמן, ואז כן יבצע סגר מקל.
צריך גם לזכור את זה, עידן, מי שהוביל לסגר המחמיר הזה בשבועיים הראשונים זה ראש הממשלה נתניהו. נכון. כאמור, גם זו והצוות שלו רצו סגר מקל, שנקרא ריסון מהודק. נתניהו זה שדחף לסגר מקל, אז באמת אמרת, הזכרת את שר התיירות, הזכרת את שר הכלכלה, גם שר האוצר, ישראל כץ, ביום חמישי האחרון בישיבת הקבינט התנגד, הוא אומר שזה ישבור את הכלכלה. בוא נדבר על המתווה עצמו, כי זה מה שמעניין את הצופים שלנו, אבל צריך לשים כוכבית, מרקר. לא בטוח שזה מה שיאושר. אנחנו מדברים על זה שוב פעם ושוב פעם, שיכול להיות שיהיו שינויים, אבל מה המתווה שנמצא על השולחן? המתווה כרגע זה שביום רביעי הקרוב, מערכת החינוך תופסק לחלוטין. מנסים, אני יודע לומר לך, לאורך הלילה, למצוא איזה מתווה לסגר עבור מערכת החינוך, שכיתות A ומעלה ייצאו ביום רביעי לחופש הזה, ועד ד' ילמדו עד יום חמישי. ביום שישי ב-6 בבוקר ייכנס הסגר לתוקפו. הגבלת מרחק של 500 מטרים, גם זו הצוות שלו, של הפרויקטור, מתנגדים לדבר הזה, אבל בסופו של דבר הם מגישים את הדבר הזה, הם חושבים שאין טעם בהגבלת מרחק בחוץ. סגירת כל מקומות העבודה, מסעדות על בסיס משלוחים וטייקאווי, סופרמרקטים, פארמים, חנויות לבית, חיוניות, יישארו פתוחים. אבל מי שמקשיב לנו עכשיו לא צריך לעוץ ולרוץ לסופרמרקטים, לגמור את הציוד. יש מספיק מזון לכולם, יש מספיק ביצים, יש מספיק נייר טואלט. והספק נשפח שזה קרה לנו בעבר. נדבג יישאר סגור, שרת התחבורה רגב מבקשת להשאיר את נדבג פתוח, ותפילות, שזה הנושא המעניין, יהיה לפי מתווה 10 אנשים, 10 מתפללים במבנה, סגור, 20 בחוץ, אבל זה יהיה לפי צבע של עיר. זאת אומרת, אם אתה בעיר ירוקה, והמבנה של בית כנסת שלך הוא גדול, תוכל להכיל בפנים הרבה יותר מ10 מתפללים. ברור. אם אתה בעיר אדומה, והמבנה נמוך, והמבנה... טוב, נדב, עוד נדבר היום, יש לנו יום ארוך, אני בערב גם כאן, אתה בישיבה, בקיצור. אני מקווה שבערב תהיה לנו תשובה לתת לך, אתה יודע, זאת תהיה שיבה כל כך חרוכה. לדעתי זה בלי הגבלת זמן, מצד שני צריך לסיים עד שהמטוס ממריא, נכון? אז נכון. נדב אלימלך, תודה. עכשיו אליך, דוקטור רועד דוחמן, מנכ"ל המרכז הרפואי בני ציון וחיפה, שלום. היי, דן. היי, אתה מבין המניפים דגל אדום בסוף השבוע. ספר לנו עד כמה המצב גרוע. כרגע בבית חולים בני ציון יש 30 מטופלים, מתוכם 20 קשה ו4 מונשמים. מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים המשך של עלייה בכמות המטופלים שמגיעים לבית החולים וגם בחומרתם. ואם אנחנו נמשיך ככה, אנחנו עלולים להגיע למצב של אי-ספיקה, ולכן זה הזמן כרגע לבוא ולנסות לעצור את כמות המאומתים, את כמות הנדבקים, על מנת שלא נגיע למצב שבו המערכת תיכנס לאי-ספיקה. מה זה אי-ספיקה אצלכם? אמרת 30 מאושפזים, כמה אתם יכולים להכיל? תראה, אני יכול לבוא ולהגיד שאנחנו יכולים לפתוח עוד, השאלה היא על חשבון מה. וכבר עכשיו אנחנו מתחילים להוריד פניות של פעילות אלקטיבית. המשמעות היא שאנשים עם בעיות רפואיות שהן לא קורונה, אנחנו מתחילים לדחות אותם, וזאת בעצם המשמעות. ככל שנפתח יותר כרגע מיטות עבור קורונה, נאלץ לסגור יותר מיטות עבור חולים שהם לא קורונה, ניתוחים כמו ניתוחים עבור גידולים וכדומה, הם דברים שעלולים להידחות ואנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה. אתה יודע, רבים אומרים שכיוון שאי הספיקה המסתמנת היא בבתי החולים בצפון, ניתן להימנע מסגר על ידי העברת חולים לבתי החולים במרכז, שמצויים בבעיה פחותה. אשר על כן, האם אתה עדיין סבור שצריך לצאת לסגר כדי להפחית בסוף את העומס? אולי אני אגיד ואומר שכשיטה אני מתנגד לסגר. סגר זה לא דבר שאני אוהב אותו, ואני בהחלט חושב שלסגר יש השפעות בריאותיות מאוד משמעותיות. בעיניי בריאות זה לא רק היעדר חולי, זה גם רווחה נפשית, חברתית ואפילו כלכלית, וכל אלה נפגעים בסגר. ולכן כשיטה אני מאוד מתנגד לסגר, אבל עכשיו אנחנו צריכים למצוא שיטה יחסית מהירה על מנת להוריד את הלהבות. לגבי השאלה שלך, יש משמעות להעברת חולה
מאזור הצפון לאזור המרכז. כשאנחנו מעבירים חולים, במיוחד חולים שהם קשים, אנחנו גם בתהליך העברה יכולים להעמיד אותם בסיכון. ולכן אפשר להעביר, אפשר לעשות ויסות, אבל זה גם, זאת יכולת מוגבלת, וחולה שמגיע לכאן במצב קשה להעביר אותו לאזור המרכז, גם בזה יש סיכון. אז צריך להעביר, אני מסכים, אבל אני צריך להתחשב גם בעניין שיש סוג מסוים של חולים שקשה מאוד להעביר אותם. למשל, תן לנו דוגמה. אני אתן למשל דוגמה, אם יש, היינו כבר לפני כשבוע במצב הזה, שיש חולה צעיר שאנחנו צריכים לחבר אותו לאקמו, ואקמו אפשר לחבר כאן, אבל רק מספר מועט של בתי חולים יכולים להמשיך ולהשגיח על חולה באקמו, בצפון זה בית חולים רמב״ם, קרמל ופוריה, אם אין מקום שם לקלוט חולה כזה, אנחנו צריכים להעביר אותו למרכז. זה העברה כזאת, היא העברה שיכולה להיות מסוכנת עבור החולה, כי בתהליך העברה תמיד ההשגחה היא פחות טובה מאשר בבית חולים. ולכן במצב הזה, למשל, אתה כבר יכול לבוא ולהגדיר שזאת אי ספיקה. ולפני כשבועיים, שבוע היינו במצב כזה, שבו כמעט נאלצנו להעביר חולה מבית חולים שלנו לאזור המרכז שחיברנו פה לאקמו, בסופו של דבר התפנה מקום באחד מבתי החולים כאן בצפון, בבית חולים קרמל במקרה הזה, והעברנו אותו לשם. כלומר, עדיין לא נאלצתם להקריב חלילה חיים של אדם בהקשר הזה, אבל זה קרוב. לא, אנחנו לא נאלצנו, והטיפול כרגע הוא עומד בתנאי סטנדרט גבוהים מאוד, אבל כמו שאנחנו מבינים במגפה הזאת, מה שאנחנו רואים כרגע יבוא לידי ביטוי, בעוד כ10 ימים, שבועיים בבתי החולים, וכשאנחנו מסתכלים על כמויות הנדבקים וכמויות המאומתים שהולכים ועולים, אנחנו מבינים לאיפה אנחנו עלולים להגיע, אלא אם כן ננקוט בצעדים כאלה ואחרים שיורידו את רמת התחלואה. דוקטור אוהד הוכמן, מנכ"ל המרכז הרפואי בני ציון בחיפה, תודה. תודה לך, עידן. ועכשיו לך, פרופסור עוזי רבי, ראש מרכז דיין לחקר המזרח התיכון, אוניברסיטת תל אביב, שלום. שלום, בוקר טוב, עידן. ספר לנו על בחריין והדחיפות שלהם לעשות איתנו הסכם שכזה לנורמליזציה, שלא לומר שלום. האם זה בגלל החשש שלהם מאיראן, ובעיקר משום שבדומה לירדן, גם שם יש מיעוט בשלטון אל מול רוב תקיף יותר? שני הדברים האלה חשובים מאוד. זו מדינה התסמונת האיראנית עובדת עליה קשה מאוד, הרבה יותר מכל מדינה במפרץ, משני טעמים. קודם כל, מה שאמרת, הקומפוזיציה הדמוגרפית, בוא נעשה את זה במהירות, יש כאן משפחה סונית, משפחת אל-חליפה, 250 שנה היא כבר שולטת על מדינת האי, או על הממלכה הקטנה הזו, אבל רוב התושבים הם שיעים. ולכן יש לך כאן קוקטייל נפיץ מאוד, ותוסיף לזה את העובדה, שעל המדינה הזו יש לאיראן תביעת אירידנטה. כלומר, היא טוענת שהאי הזה הוא בכלל שלה מקדמת דנה, ולכן מדי פעם אנחנו שומעים על חשיפה של תנועות מחתרת, בין אם מקומיות ובין אם בעצם משולחות או מגיעות מחוץ לממלכה, בשמה של איראן, כל מיני פרוקסים כאלה וכך הלאה. אחרי שאמרתי את זה, עידן, מה שצריך להבין, בגלל שמדובר כאן במדינה קטנה מתחמקת מצרה, הממלכה הקטנה הזאת נצמדה לממלכה הגדולה, קרי סעודיה. וצריך להבין פה שכל המהלך הוא מהלך סעודי-אמריקאי גדול במזרח התיכון. כי הסעודים מפחדים בעצמם לצאת לאור? אז הם בינתיים מתחילים עם הלוויין? הם לא מפחדים, זה לא ב-DNA שלהם. סעודיה היא מדינה דתית. היא משתמשת בעצם באורות ירוקים שהיא נותנת לאיחוד האמירויות, ולבטח לבחריין שזו מדינת חסות שלה, במסגרת מה שאמרנו קודם לכן, העניין של יצירת תשתית אחרת לחלוטין, כמובן שסעודיה היא אנטי-איראנית ברמה חבריה ושסע גידיה,
ואני חושב שכשאנחנו נכנסים לפה, יש לנו כאן תמונה שהיא מאוד מאוד מעניינת. תוסיף לזה כמובן את העובדה שיש כאן מדינה קטנה שנסמכת על נפט וגז, חושבת על יום המחר, שואלת מי יכול לעזור לי בנושאים האלה. ישראל היא שותף מאוד מעניין מבחינת המדינות הללו, אבל אני אומר שישראל זה לא האישו. המדינות הללו הבינו את המזרח התיכון בקריאה אחרת לחלוטין, הן אינן מחויבות עוד, כמו שאמר לי ידידי משם, בכל מיני התחייבויות לא רציונליות ולא פרודוקטיביות. אתה, אני משאיר לך לחשוב מה זה. כן, ודאי. סולידריות הערבית, העניין הפלסטיני. כן, שלושת הלאווים, דברים מהסוג הזה. נכון, אנחנו רוצים בעצם את האינטרס שלנו בקדמת הבימה, ומה שקורה כאן זה שאתה רואה באמת תמונה שהיא תמונה מאוד מאוד מעניינת, שהיא חלק בעצם משינוי מאוד מאוד משמעותי בפנורמה המזרח תיכונית. אני מצר על כך שיש עננת קורונה שמשחירה ומאפילה על הכל ולא מאפשרת לראות את החלק ההיסטורי או את הממד ההיסטורי במה שקורה. אני תקווה ואני מניח שאתה שותף לי גם שבשוך הקורונה מהר כמה שאפשר, ניתן יהיה לראות שבאמת חלו כאן כמה שינויים דרמטיים במזרח התיכון. לא הכל נפטר, אתה שומע את איראן, אתה שומע את הפלסטינים, מבחינתם זו בגידה, אבל שים לב, התזמורת הזו היא תזמורת האתמול. החבר'ה האלה שבאים מפה, אולי גם סולטנות אומן, אולי במקום אחר מרוקו, ואפריקה אחרת כמו סודן וצ'אד. זה משהו שקורה כאן, הוא דרמטי, וצריך לתת לו בסופו של דבר את הכוח ואת התקווה. אגב, בניגוד לאמירויות, שהמטבע שלהם הוא סביר ביחס לשלנו, שם דינר בחרייני זה 9 שקלים, נכון? זה משהו מטורף. כן, שם הדינר הבחרייני בסופו של דבר הוא באמת בשערים אחרים, אבל כדאי לזכור, פה מדובר במדינת אי, שהיא באמת המרכז העסקי והפיננסי של המפרץ הפרסי. יש כאן המון המון רשתות בנקאות, גם מקומיות, אזוריות, בינלאומיות, ודבר אחד שלא אמרתי, זה מקום מושבו של הצי השישי, כלומר הזרוע הימית של ארצות הברית במימי המפרץ. לכן אתה יכול להבין שבאמת יש כאן מדינת חסות, שכל הזמן אמרה, עד שלא ייכון הסכם בין ישראל מלפלסטינים, אנחנו לא נעשה נורמליזציה עם ישראל. תראה איזה קרה. והנה כי כן, אתה רואה ששינוי נסיבות הייתה. טוב, פרופסור עוזי רבי, תודה. תודה, שבוע טוב, ביי דן, ביי. חוזרים לדבר על הסגר. תומר, ספר לנו על הערכות שלכם לקראת סגר אפשרי. אנחנו כרגע, הערכות שלנו היא בגדר מאבק. אנחנו לא נערכים לסגר מבחינת העסקים. אנחנו עושים ככל שניתן, ממשיכים להיאבק, ולא רוצים שהסגר הזה ייכנס לפועל. אגב, לא מהכיוון הבריאותי, כי מהכיוון העסקי, שאנחנו פשוט נמצאים בנקודה שמדברים על סגר, לא מדברים על פיצוי, לא מדברים על עזרה לעסקים, פשוט מדברים על סגר נטו. ומבחינתנו, דבר הזה הוא לא קביל. מאבק זה אומר, אם יש סגר אתם פתוחים, כרגיל? בוא נגיד ככה, השטח מדבר בעד עצמו. כבר רצנו סקר בסוף שבוע, יש כבר מאות עסקים שאמרו שהם פתוחים, במקביל גם ארגון מודלי הכושר מצטרף למחאה הזו, ועוד יש שגם הוא לא מתכוון לסגור, ועוד כהנה וכהנה. ואנחנו רואים שהשטח מבין. אם אין, אני לימיד. הממשלה לא תעזור לנו בזמן אמת בדברים האלה. אגב, חשוב להגיד, זה לא שהממשלה לא עוזרת. פשוט הזמן שלוקח בין האזרח של הממשלה לבין המצוקה הכלכלית שנפערת ונגרמת בגלל הסגר הראשון, ועכשיו התחילה שיהיה לנו הסגר השני, היא לוקחת באזור בין 4 חודשים לחצי שנה. בעולם האמיתי, בעולם העסקי, לא הציבורי, הדבר הזה משהו למוות של עסקים, ומשכך אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים לחכות ולהמתין לעזרה הבאה שתגיע, שתגיע. אז בעצם אין לכם כבר חשש מכניסה של משטרה, מכנסות, אולי אפילו מעצרים? אתה רואה, במגזר הערבי עצרו זמר חתונות שאמר שהוא הולך לעשות, אז כאילו מתייחסים אליהם בצורה אחרת, אבל זה יכול גם לקרות פה? אני אגיד לך משהו, אני חושב שאני אגיד לצופים, אני לא יודע כמה מהצופים שעכשיו רואים אותנו הם עצמאים או בעלי מסעדות או בעלי עסקים קטנים בינוניים בישראל. המצב הנפשי והכלכלי של בעלי עסקים היום הוא במקום אחר לחלוטין. אחד, אני יכול להגיד לך, יש קרע של אמון מאוד מאוד חזק. אני מצטער להגיד, אבל אנשים כבר לא מאמינים לממשלה,
כבר לא חושבים שהמהלכים שלהם מהלכים בריאותיים, חושבים ורואים בעיניים שלהם שזה מהלכים פוליטיים שבאים לבטא. כן, הנה, אתה רואה, ליצמן מהם להתפטר, אתה מבין איפה זה עומד, כן? נכון, אז אני אומר, אז זה אחד, אז איך אנחנו יכולים לחשוב ולהגיד שזה למען טובת הציבור והכלל והבריאות? זה אחד. שתיים, כשהמצב הכלכלי הוא קשה, והעסקים עכשיו נלחמים על הפרנסה שלהם, ויודעים שכל יום שעובר הוא קשה, מספיק שאגב עולים בחדשות ואומרים שהולך להיות סגר עוד שבועיים, באותו יום כבר אנחנו רואים ירידה וצניחה בהזמנות ובתוצאות העסקיות. אז אנשים מבינים שאם הם לא יעשו את מה שהם צריכים בשביל להמשיך לעבוד, ובשביל להביא פרנסה הביתה, כנראה שלא תהיה להם פרנסה, והמצוקה, חברים, צריך להבין, היא מצוקה אמיתית, זה לא פופוליסטי, אנחנו לא מייצגים פה שום אג'נדה, אנחנו בעלי עסקים שבסופו של דבר דואגים למגזר שרוצה להתפרנס, ואגב, בעלי עסקים ומגזר נורמטיבי לכל אורך הדרך, שבסגר הראשון היה חייל טוב ולא צייס, והיה בסגר מוחלט, ופעל בדיוק לפי הנחיות, אגב, עד עכשיו פועל לפי הנחיות. Okay. אבל כשאנחנו מבינים שכבר עושים פה כמעין סיבוב על הגב שלנו, ובסופו של דבר גם לא באים לקראתנו במעמד, אגב, אני אתן לכם דוגמה פשוטה, יש עכשיו פיצויים של מאי-יוני, שצריכים על פי חוק להיכנס לבעלי עסקים. זו דוגמה כזאת, והממשלה הייתה באה באקט של אמון, ואומרת, חבר'ה, אנחנו נגדים לכם את המענקים, ושאתם זכאים להם, ובמקום לקבל אותם באזור דצמבר-ינואר, תקבלו אותם עכשיו, מה שנקרא, לפני החג, לפני הסגרים, כיסים מלאים, אני מבטיח לך שהשיח היה שונה. אבל גם זה לא קורה. ושר האוצר לא מוכן לשמוע על זה, וראש הממשלה אפילו לא חושב על זה, ואנחנו מרגישים שאנחנו נמצאים לבד. שר האוצר מתהדר בזה שהוא בעצם הסיר את איום ההפגנות של עצמאים ועסקים, כי הוא עזר לכם, להם, לא משנה איך תסתכל על זה. זה באמת ככה היה? כלומר, יש לך על מי לסמוך גם בפעם הזאת? אני חושב שיש לנו כרגע פערים מאוד משמעותיים בתפיסה שלנו לגבי איך אנחנו רואים דברים מול שר האוצר. יש תוכנית, היא תוכנית ככלל, חשוב להגיד, גם לפרגן, תוכנית שהיא סך הכל בסדר. עם זאת, בתוכנית יש פערים, כמו לצורך העניין, הנושא של ירידת מחזור בין 40% ל-25%, רף הפיצויים שהכניסה לקבלת הפיצויים הוא משהו משמעותי. אנחנו, יש איזה פערים שמבחינת בעלי עסקים אצלנו, במגזר, בתעשייה, היא מאוד משמעותית. יש דברים שאנחנו לא מסכימים עליהם, אבל אני חושב שבוא נגיד ככה, אם היינו מרגישים שיש לנו שיח שיכול לאפשר לנו באמת שיח פורש, שיכול לאפשר לנו ביטחון כלכלי ודאגה אמיתית לבעלי עסקים, אני חושב שהמלחה הזאת לא תחזור. אוקיי. תומר מור, תודה. ועוד לפני היום במשכן, בואו נלך לסיים. קצת קטנה להיסטוריה, 13 בספטמבר 1974. שימו לב לזה, בשיחה עם סופר מעריב, במסיבה לרבין בבית הלבן, כן, הנשיא פורד, גם הדיירים החדשים של הבית הלבן הם ידי ישראל. אתם זוכרים שג'רלד פורד החליף את ניקסון, רבין החליף את גולדה, אז הנה, נשיא ארצות הברית, מר ג'רלד פורד, אמר הלילה לסופר מעריב כי חילופי הנשיאים בארצות הברית לא הביאו לשינוי בידידותם לישראל של דיירי הבית הלבן. פורד אמר את הדברים בקבלת הפנים החגיגית שהוארך בבית הלבן לכבודם של ראש הממשלה מר יצחק רבין ורעייתו לאה. הנשיא אמר כי הוא ניהל אתמול שיחות מועילות ומעניינות עם הרבין במשך כשעה וחצי, אך עדיין אינו יכול לסכם אותן מאחר שהוא עומד לפגוש אותו שוב ביום וב, הערב לפי שעון ישראל. זה מה שקרה אז. שימו לב לזה, שתי מדליות לאסתר רוטשחמורוב. כן, אסתר רוטשחמורוב זכתה אתמול בשתי מדליות זהב במשחקי אסיה בטהרן. כן, פעם היינו עושים לטהרן כאילו זה טורקיה, או האמירויות בקרוב, אבל אז הכל התהפך. ולמעשה הידיעה הגדולה של ה-13 בספטמבר 1974, קיסר חבש, כלומר קיסר אתיופיה, היילה סלאסי, נרצח, והנה, בראשה הגנרל והקיסר הודח, אז צבא אתיופיה הודיע על הקמת ממשלה חדשה בראשותו של הגנרל, שמונה ליושב ראש מועצת המיניסטרים. זה קרה אחרי שהודח הקיסר היילה סלאסי, ולאחר מכן אגב הוא גם נרצח. זה סופו של אדם שלא מבין שהוא מתנתק מהציבור אחרי 45 שנים שהוא שלט שם. כן. טוב, עכשיו היום במשכן.